שלום לכולם. הגענו לרגע שבו אנחנו רוצים לבדוק האם ההכנה והלימוד שעברנו לחומר ההסמכה שה-STQB בסילבוס הכין אותנו מספיק טוב לבחינת ההסמכה. לצורך כך, נפתור ביחד את הבחינה לדוגמה שמצורפת באתר ITCB. אז מוכנים? אנחנו מתחילים. לכל שאלה בבחינה יש תשובה אחת בלבד. בבחינה זו יש 39 שאלות, משך הבחינה 60 דקות. בהצלחה. אחת הדרכים לאמת את בסיס הבדיקות, Test Basis, היא ביצוע עיצוב בדיקות, Test Design, בשלב מוקדם של הפרויקט. איזה מטרת בדיקות, Test Objective, מושגת כאשר עושים זאת? בשאלה הזאת יש 4 תשובות אפשריות, העלאת רמת ביטחון באיכות התוכנה, מציאת פגמים, מניעת פגמים, או לספק מידע לצורך קבלת החלטות. זו שאלה קצת טריקית, אבל הרמז הזה שאומר לנו בשלב מוקדם של הפרויקט, זה אומר שהכוונה היא שנבחר בתשובה שלא נובעת מתהליך של בדיקות דינמיות, בדיקות פונקציונליות, אלא מתהליך של בדיקות סטטיות, של ריוויו, של בדיקת מסמכי האפיון, מסמכי העיצוב, מסמכי הדרישות, ולמנוע בעיות לפני שהן נוצרות בשלב כתיבת הקוד. ולכן, התשובה הנכונה ביותר היא מניעת פגמים. כשאנחנו מדברים על שלבים מוקדמים, אז אנחנו לא מדברים על מציאת פגמים, והתפקיד שלנו לא בדיוק לספק מידע לצורך קבלת החלטות. העלאת רמת הביטחון באיכות התוכנה זה משהו כללי מדי, ולכן ג' היא התשובה הנכונה. אנחנו מנסים בעזרת בדיקה סטטית של ריוויו ובדיקת מסמכי האפיון, למנוע תקלות שיווצרו בשלב כתיבת הקוד. שאלה 2. כאשר עובדים לפי תהליך הבדיקות הבסיסי, Fundamental Test Process, מתי נבצע את פעילות בקרת הבדיקות, Test Control? התשובות האפשריות, א', במהלך פעילות תכנון הבדיקות, Test Planning, במהלך פעילות יישום וביצוע בדיקות, Test Implementation and Execution, במהלך פעילות ניטור הבדיקות, Test Monitoring, ד' במהלך כל פעילויות הבדיקה. התשובה היא שפעילות בקרת הבדיקות מתבצעת כל הזמן. לאורך כל שלבי הבדיקות אנחנו נרצה לבצע בקרה. ולכן התשובה הנכונה ביותר היא ד'. זאת אומרת, אנחנו רוצים כל הזמן לנטר ולבדוק האם העבודה של הבדיקות, של צוות הבדיקות, מתבצעת על פי הלוח זמנים, האם התוצאות הן משביעות רצון, האם יש בתוצאות מקום על מנת לעשות שינויים, שיפורים, או לשנות את לוח הזמנים. אם כן, התשובה של 2 היא במהלך כל פעילויות הבדיקה, תתבצע פעילות בקרת הבדיקות. שאלה 3. באיזה שלב של תהליך הבדיקות הבסיסי נעשה העיצוב, דיזיין והתעדוף, prioritization, של מקרי הבדיקה, test cases? א', תכנון הבדיקות, ב', ניתוח ועיצוב הבדיקות, ג', יישום וביצוע הבדיקות, ד', הערכת קריטריון יציאה. גם פה, אם הייתה תשובה נוספת שבמהלך כל פעילויות הבדיקה, היה אפשר להגיד שהעיצוב והתעדוף הוא תהליך מתמשך. אבל מכיוון שאין לנו אפשרות כזאת, האפשרות הנכונה ביותר היא ניתוח ועיצוב הבדיקות. זאת אומרת, בשלב של ניתוח ועיצוב הבדיקות, בשלב הזה נעשה את העיצוב ואת התעדוף של מקרה הבדיקה. ארבע, באיזה מהמקרים הבאים דרגת העצמאות של הבודק היא הנמוכה ביותר? תשובות האפשריות, א', הבדיקות מפותחות על ידי האדם שכתב את הקוד, ב', הבדיקות מפותחות על ידי מפתח אחר מזה שכתב את הקוד, הבדיקות מפותחות על ידי צוות בדיקות עצמאי, ד', הבדיקות נכתבות על ידי צוות בדיקות חיצוני,
מיקור חוץ, אאוטסורס. אם כן, שימו לב, כאן שואלים מתי דרגת העצמאות היא הנמוכה ביותר. הנמוכה ביותר, מתי העצמאות בעצם של מי שבודק היא הכי הכי מוגבלת. והתשובה היא, כשהאיש שכתב וקידד את הקוד ופיתח את הקוד, הוא זה שבודק את הקוד, רמת העצמאות שלו היא הכי נמוכה. יש קשר פסיכולוגי לבדוק את עצמך, קשה לך למצוא טעויות בקוד של עצמך, יש גם ניגוד אינטרסים מסוים, אפילו אצל האנשים הישרים ביותר, לבקר את עצמם. ולכן, כשאנחנו מדברים על דרגת עצמאות הכי גבוהה, אז כשזה הבדיקות נכתבות על ידי צוות בדיקות חיצוני. אבל כשאנחנו מדברים על דרגת עצמאות נמוכה ביותר, אז זה א', הבדיקות מפותחות על ידי אדם שכתב את הקוד. שאלה 5, איזה מהמשפטים הבאים נכון? מפתח עושה שגיאה, מיסטייק, שגורמת לפגם, דיפקט, שייתכן ויופיע ככשל, פייליור, בזמן הבדיקות הדינמיות, דיינמיק טסטינג. ב. מפתח עושה שגיאה, ארור, שגורמת לכשל, פייליור, שייתכן ויופיע גם כפגם, פאולט, שהתוכנה תרוץ. ג. למפתח יש כשל, פייליור, שגורם לפגם, דיפקט, ויופיע כשגיאה, מיסטייק, בזמן הבדיקות הדינמיות, דינמיק טסטינג. מפתח עושה שגיאה, מיסטייק, שגורמת לבאג, באג, שייתכן ויופיע כפגם, דיפקט, שהתוכנה תרוץ. פה אנחנו נחפש את התשובה שנראית לנו הכי מדויקת. אז התשובות שנראות הכי מדויקות זה התשובות שמופיעה בהם סוג הבדיקות הדינמיות, אוקיי? כי כשאנחנו מוצאים באגים, זה כבר אחרי שלב הבדיקות הסטטיות של הריוויו של המסמכי אפיון והמסמכי דיזיין. ולכן מפתח עושה שגיאה, מיסטייק, שגורמת לדיפקט, שייתכן ויופיע ככשל, פייליור, בזמן הבדיקות הדינמיות, זו התשובה המדויקת ביותר. למה ג' לא נכון? למפתח יש כשל, פייליור, פייליור זה בתוכנה, זה לא בדיוק מה שהמתכנת עושה, המתכנת עושה טעות, שוגה, בכתיבת הקוד, בכתיבת הלוגיקה, שגורמת לפגם, דיפקט זה נכון, שייתכן ויופיע כשגיאה, מיסטייק, זה קצת משחק של אנגלית, אבל המיסטייק זה בשלב כתיבת הקוד ולא בשלב הבדיקה. ולכן א' היא התשובה הנכונה. שש, איזה מהמשפטים הבאים הוא דוגמה לניפוי באגים, דיבאגינג? א', בודק מגלה פגם, דיפקט, ומדווח עליו. ב', בודק מבצע בדיקה חוזרת של תיקון שקיבל מהמפתח, הוא מוצא נסיגה, רגרשן בקוד. ג. מפתח מגלה את הסיבה לפגם ומתקן אותו. ד. מפתח מבצע בדיקת יחידה, unit test. אז מה זה דיבאגינג? דיבאגינג זה בעצם לגלות את ה-root cause, את הגורם לפגם, לדיפקט, ולתקן אותו. זאת אומרת, אנחנו כאנשי בדיקות מעידים על הדיפקט, ובעצם מה גרם לדיפקט זה